אני כבר... לי כבר יש. אין לך כלום, לי יש. יופי, יש לי שלוש. יופי, לי יש שלוש. כמה לך יש? שתיים. עוד מעט לי יהיה ארבע. הנה הרמתי אחד אדום. לי יש ארבע. תמשיכי להרים עוד. חמש. לי יש יותר ארבע. לך יש במקומי את האדום. לי יש שש. כמה לך יש? שש. גם לי יש. יש לי שבע. יש לי שבע. אבא, יש לי שבע. היי, כאן אליעזר ממשחקי הכיף. היום אנחנו משחקים משחק שנקרא אדון דרקון. משחק מאוד נחמד, קיבלנו אותו במתנה באחד הימי הולדת של הבת שלי, וזה מאוד נחמד. יש כאן, כמו שאתם יכולים לראות, ארבעה דרקונים עם צוואר מאוד מאוד גמיש. יכולים להרים אותו למעלה בארבעה צבעים, ירוק, אדום, צהוב וכחול, ובגב שלהם יש כזה מקום להכניס את הדבעות. אם אתם רואים את הירוק שהוא ריק, מאוד נחמד. אפשר לשחק בין 1 ל-4 שחקנים, כן, אפשר גם לשחק לבד את זה, לא צריך כל כך אינטראקציות במשחק. וכמו שאתם רואים, יש כאן את הפול באמצע, מקום כזה שבו שמים את כל הטבעות. יש טבעות בכמה צבעים. לא אמרת אדום, ירוק, צהוב, אוקיי. כחול. נכון, אלה הצבעים של הטבעות. ובעצם יש לכל אחד בפה שלו כזה מעין וב, שאיתו אנחנו יכולים להרים את הטבעת. עכשיו, אנחנו לא אמורים לגעת בצוואר של הדרקון, אלא רק בזנב. אתם יכולים לראות שיש לו בזנב כזה כפתור, שבעצם גורם לו להוריד את הראש, או שאני מושך את הצוואר אחורה, את הזנב אחורה, וזה גורם לו להביא את הראש אחורה, ובעצם ככה אני מרים את הטבעת ושם אותה בתוך הבטן של, בגב של הדרקון, וככה אני אוסף טבעות. משחק מאוד נחמד, פשוט קצת מוטוריקה, קצת להפעיל את הידיים, אולי קצת משחק זריזות, ובעצם מאוד נחמד, גם אין יותר מדי הוראות. משחק מאוד קליל שאפשר להתחיל לשחק ישר. יש איזה קצת חוקים, במידה והרמתי, כל הכבוד חיים שלי, תמשיכי להרים עוד טבעות. במידה ואנחנו מרים טבעת במהלך הדרך ולא הצלחנו להכניס אותו לתוך הגב, היא נופלת הצידה, אז הטבעת חוזרת פנימה, וזהו. בסוף המשחק פשוט סופרים, ברגע שנגמרים כל הטבעות, אנחנו סופרים למי שהכי הרבה טבעות, ולמי שיהיה הכי הרבה טבעות, בעצם הוא המנצח. יש, אפשר, הם הוסיפו עוד וריאציה בחוקים, שבעצם שאנחנו ניתן ניקוד לכל נקודה. הם נותנים את זה בצורה כזאת: טבעת ירוקה נקודה אחת, טבעת צהובה 2 נקודות, טבעת כחולה 4 נקודות, טבעת אדומה 6 נקודות, והמנצח, השחקן שצבר את מרב הנקודות. כמובן שזה משחק מאוד מאוד, וואו, תראו כמה היא אספה כבר. יפה מאוד, זה מאוד נחמד, גם כיף שאפשר לשחק עם ילדים קטנים. אחלה משחק, כמובן שהוא לא משחק לוח רגיל או קלפים, אבל גם כן מאוד נחמד, במיוחד שאתה מקבל את זה במתנה ביום הולדת. יום, לי יש המון. אז זהו, אתם משחק פתוח, אתם יכולים להמציא גם חוקים משלכם, וזה פשוט נחמד, העניין עם הדרקון שמרים את הצוואר. אז זה המשחק, מאוד נחמד, אדון דרקון. אדון דרקון, אני מזמין אתכם לעשות לנו סאבסקרייב, להירשם לערוץ. אנחנו נעלה כל מיני משחקים שאפשר לעלות לשחק עם ילדים.
וגם עם מבוגרים. תעשו לנו לייק, שיתוף, תמיד יש משמח. תסתכל. ונתראה במשחק הבא. ביי.